פרק ט' מסע דבר אדוני בארץ חדרך ודמשק מנוחתו, כי לאדוני אין אדם וכל שבטי ישראל, וגם חמת תגבל בה, צור וצידון כי חכמה מאוד. ותיבן צור מצור לה, ותצבור כסף כעפר, וחרוץ כתית חוצות. הנה אדוני יורישנה, והיכה וים חילה, והיא באש תאכל. פרא אשקלון ותירא, ועזה ותחיל מאוד, ועקרון כי הוביש מבטה, ועבד מלך מעזה, ואשקלון לא תשב. וישב ממזר באשדוד, והכרתי גאון פלישתים, והסיר אותי דמיו מפיו, ושיקוציו מבין שיניו, ונשאר גם הוא לאלוהינו, והיה כאלוף ביהודה, ועקרון כיבוסי. והניתי לביתי מצבא מעובר ומשב, ולא יעבור עליהם עוד נוגס, כי עתה ראיתי בעיניי. גילי מאוד בת ציון, הריעי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, עני ורוכב על חמור ועל עיר בן אתונות. והכרתי רכב מאפרים וסוס מירושלים, ונכרתה קשת מלחמה, ודיבר שלום לגויים, ומושלו מים עד ים ומנהר עד אפסי ארץ. גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. שובו לביצרון אסירי התקווה, גם היום מגיד משנה אשיב לך. כי דרכתי לי יהודה, קשת מילאתי אפרים, ועוררתי בנייך ציון, על בנייך יוון, ושמתיך כחרב גיבור. ואדוני עליהם יראה, ויצא חברק חיצו, ואדוני אלוהים בשופר יתקע, והלך בסערות תימן. אדוני צבאות יגן עליהם, ואכלו וחבשו אבני קלע, ושתו והמו כמו יין, ומלאו כמזרק כזוויות מזבח. והושיעם אדוני אלוהיהם ביום ההוא כצאן עמו, כי אבני נזר מתנוססות על אדמתו. כי מה טובו ומה יופיו, דגן בחורים ותירוש ינובב בתולות.